חזרנו. אחרי פיגוע הטרור בהודו בשנה שעברה, המשטרה המקומית הבינה שני דברים. שמומבאי הפכה ליעד טרור מועדף, זה הדבר הראשון. הדבר השני הוא שאין לה מושג איך לטפל בזה. אז הם פנו למומחים לישראל, ומשטרת ישראל החליטה להיענות לבקשה ושלחה שלושה מדריכים בכירים מהבסיס למלחמה בטרור של מג"ב להודו. והם מצאו שם שוטרים עם רובים בלי רצועות שלא ידעו שאפשר לרוץ ולראות בו זמנית, ושבמקום צבעי הסוואה היו להם רק צבעי גואה של הפנים. אבל מה שהייתה להם זו מוטיבציה בלי סוף. משה נוסבאום מביא לנו הערב את הסיפור איך הקימו שלושה חבר'ה מישראל את הימ"מ ההודי. עמידה, שתיים קריאה. צייה לריצה על מחסה. המשטרה שלהם זה משטרה שחיה ממש בקולוניה הבריטית. בא כדור עם על מחסה, 15 מטר. פשוט כמו לנסוע במנהרת הזמן, כמו לחזור 70 שנה אחורה. עוד שניים. צייה לריצה, שמאל. הם הולכים לשקים ישנים על הכתף, בלי רצועה. על הכתף. כמו גבעת חלפון, משהו כזה. ככה תופסים אותו על הכתף. ומפה מתח. הולכים להבין שהמושגים שלנו בארץ זה לא המושגים של ההודים. כמעט חמישה שבועות נדרשו להביא את הלוחם ההודי הזה, שלא ידע שאפשר לרוץ וגם לראות בעת ובעונה אחת אל רמת הביצוע הזאת. How was the test? Guys, Mark! I'm painted. Yes, good? Yes, sir. You passed me? Yes, sir. I wish you won. חתם! בדרך כלל, שרון פינטו, אלון חזן ואיציק אג'יאשווילי הם המדריכים הבכירים ללוחמה בטרור בבסיס ההדרכה של משמר הגבול בבית חורון. הם אפילו לא חלמו על כך, אבל יום אחד הודיעו להם שהם יוצאים למשימה בשליחות המשטרה, ועוד להודו. בעקבות הפיגוע במומבאי לפני שנה וארבעה חודשים שבו נהרגו 200 אזרחים, בהם 7 ישראלים, הבינו במשטרת הודו שאין להם שום ידע ויכולת להתמודד עם טרור. ההודים החליטו להקים יחידה מובחרת, Force One הם קראו לה, שזה הדבר הכי קרוב לימ"מ שלנו. משטרת ישראל התבקשה והסכימה להקים את היחידה, התפקיד הוטל על משמר הגבול. אני חשבתי שהאימון של יחידה דווקא בארץ המוצא שלה, עם כל המאפיינים שיש באותה ארץ של כלי הנשק, של, של השטח, של האזור שהם נמצאים בו, הוא יהיה טוב יותר, מקצועי יותר. כן, כך נראתה יחידת האליט פורס וואן, כאשר המדריכים הישראלים הגיעו אליה להודו. כל כמה זמן מנקים שם נשק? כל תחלופה של מפקד נראה לי. כלומר? אחת להרבה זמן. אחת לכמה שנים טובות. אני נתקלתי בנשקים למשל שלא ניקו אותם בין 5 ל-7 שנים. שנים? ישבו בנשקייה, וזאת אומרת, ללא מגע יד אדם. יום ראשון, באימון הקמה של יחידת פורס וואן בהודו, אלו חברי היחידה, 32 במספר. חזן מסביר באנגלית, נכנסות למצב. בשלב הזה המדריכים ישראל מבינים שצריך להתחיל ממש מאפס. לאט לאט עושים מהם משהו. ורק עכשיו, אחרי 3 ימים, אפשר לצאת החוצה ולהתאמן גם באש חיה. פה אנחנו בעצם מדגימים להם לחימת רחוב, בדגש על תנועה והתקדמות בזוג, על שמירת קשר עין,
על קיום, נקרא לזה דיווחים תוך כדי תנועה. זה משהו שלמשל לא היה למובן מאליו. שאם אני ואיציק עכשיו רצים ברחוב, למה אני צריך לדבר איתו? הפרק הבא בהכשרת יחידת הפורס וואן ההודית, סדאות והסוואה. הסברנו איך מוצאים בלילה את הצפון לפי קבוצות של כוכבים, וביום מציירים איזשהו שעון על האדמה, ולפי הצפון אנחנו יודעים איפה הצפון. והם בהתחלה היו סקפטיים לגבי הנושא, והם דרשו ממני כל שעה להגיע ולהוכיח להם שהצפון נמצא בדיוק באותה שעה. הם לא יודעים איזה עובד. ביקשתי שם מהקצין האחראי על האימון, שאני צריך צבעי פנים, אמר לי שכמובן אין שום בעיה, והוא חזר לי מרכז של צבעי גואש ומכחול. וזה מה שהם שמו על עצמם? מרו על עצמם צבעי גואש? זה מה ששמנו עליהם, כן. על הפנים פה, מה שאנחנו רואים? מה שאומרים פה זה צבעי גואש, וזה לא סתם צבעי גואש, זה צבעי גואש שלא יורדים יומיים. On our weapon, we have a camouflage. מלכתחילה היה ברור לשלושת לוחמי מג"ב מישראל שכדי להקים יחידה מובחרת, ולא חשוב היכן, צריך במקביל להכשרות ולאימונים להטמיע בחניכים גם ערכים. בלי חינוך וערכים, בסוף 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 בקצה לוחם לא יסתער קדימה. ופעם בשבוע הייתי עושה להם כמו איזשהו ערב מפקד שלי, שהיינו יושבים שעתיים, עושים קאט מהאימון, והייתי עושה שיעור של ערכים. מה זה גאוות יחידה? מה זה רעות? מה זה אחווה? מה זה לעבוד ביחד? מה זה המונח של יחידה מיוחדת? היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. לאט לאט היה יפה לראות שמתחילים להיראות כמו ישראלים. ופתאום התחלנו לבוא ולקלוט שאנחנו מתחילים לראות בסביבה מגבית. כל ערב היינו עושים ככה חטא של כל הקורס, קוראים לשלושה מצטיינים היומיים, מוחאים להם כפיים, ולהבדיל כל בוקר, החבר'ה הנכשלים היו עוברים טקס של ועדת הדחה. כלומר? המפקד קורס היה מגיע, מודיע לחניך בו ברגע, סיימת את הקורס, תוריד את הציוד, אתה מתחיל לאסוף תרמילים. לאסוף תרמילים? כן. מה זאת אומרת? אצלהם יש איזושהי גישה מאוד מיוחדת לתרמילים שלהם. מבחינתם לא מאבדים שום תרמיל, בכל מהלך האימון. וצריך להבין שאנחנו ירים משם סדר גודל של משהו כמו 30,000 כדור. וכל תרמיל חזר וחזרה לנשקייה. גם אם זה לוקח שעות. גם אם זה יכול לקחת שעות. אז מי שהיה מודח מהקורס היה נהפך מלוחם ביחידה מיוחדת לאוסף תרמילים. חלק ניכר מאימוני היחידה הוקדש לפעילות וללוחמה במבנה בלילה בשעות החשיכה. ואנחנו צריכים שיהיה תאורה מינימלית במבנה. אני מבקש מהמפקד קורס המקביל אליי, של האודים, לארגן לי תאורה, והכל אפשרי, הכל אפשרי. הוא הולך וחוזר עם כבל של חוט חשמל, עם פנסים של מכוניות. הרי אפילו יש תאורה במבנה. רק שמה, אנחנו מסיים את האימון, חוזרים לחיית רכבים, אומרים למדריכים, די, 12 בלילה, קדימה, לעלות לרכבים הולכים לישון. אנחנו רואים חמישה כלי רכב, נכסים של המנועים מורמים, לא מבינים מה הסיפור, מתקרבים, וכל המצברים חסרים. אז מתברר מאיפה... ואז מתברר מאיפה האנרגיה של התאורה ועל השביעה. אחרי יותר מחודש של אימונים מגיעים לתרגיל המסכם שבמידה רבה מדמה את הפיגוע שהיה במומבאי. תשעה לוחמים שאמורים לדעת לפרוץ למבנה בצורה מתוזמנת, לדעת לשטוף את החדרים לפי מקורות גירוי שם ולפתור את האירוע. מדמים פה אירוע עם מחבלים בבני ערובה, איך הם נכנסים לחדרים, איך הם מבודדים את המחבלים מהבני ערובה, שלב אחרי שלב, עד לתיאור המבנה. ממש כמו לקחת קבוצה של ילדים ולגדל אותם ולטפח אותם ברמה הכי התחלתית, מדרגה מדרגה, לאט לאט, עד שנגיע לתוצר הסופי. סיימנו? כן. אין לו פרק! גוט! אין לו פרק!
נאמבר 1, מיסטר ניתן. כל מפקדי משטרת הודו באו אל טקס הסיום. על תעודות ההסמכה שקיבלו החניכים היו מוטבעים דגל ישראל, דגל משמר הגבול וסמל הלוטר. במהלך הטקס פניתי למפכ"ל וביקשתי ממנו לעשות איזה משהו שאני נוהג לעשות בארץ, והענקתי לחניך המצטיין של הקורס את הסיכת מדריך לוטר האישית שלי. זה היה רגע מאוד מאוד מרגש, שבאמת נפל לנו התובנה מה באנו לעשות שם. 34 חניכים החלו את אימון ההקמה, 26 סיימו. אז זה עדיין לא הימם שלנו, אבל זה בהחלט פורס 1 של הודו. This is our motto, force for one, one for force. Always be together, always be all for one and one for all. Sofyan, I salute you.